זה בית שיש בו שלושה ילדים, פשוט הוא נעלם. ופשוט בלילה שתיים נמוג. זה הבית בעצם, זה הבית שלנו, שהיה. אשתי אומרת שכל הרע נשרף, עכשיו נשאר הטוב. נשארנו אנחנו, נתחיל מחדש. בן? הזמן שבו זיהיתי שהאש קופצת והנתיב נסגר, לבין הזמן שהאש עטפה אותנו, זה אומר, פחתה לערוץ הזה, ובאמת כמו להביור זינקה כלפי מעלה, עברו 22 שניות. ואני מצלם, ואז הדלתות נפתחות, שלושת הראשונים יוצאים מהאוטובוס, עוברים דרך צינור המים של דני. וזה מה שמציל אותם. החבר'ה שקפצו עם האוטובוס התפצלו לשתי קבוצות. קבוצה אחת רצה לפה, וקבוצה אחרת הגיעה לפה, וקפצה מעבר לבטונדה בנקודה הזו. 15 אנשים בערך פה, ושאר האנשים פה, על הציר הזה, מרחק של 20 מטרים. להיות חזקים, צריכים להחזיק על הילדים את הביטחון. זהו, צריך להחזיר את הבית. כאן היו שתי ספות. פינת אוכל. נבנה את הכל מחדש. באמת, אנחנו מנסים כרגע להישאר אופטימיים. אני יודע שיגיעו... יגיע הקושי, ויגיע גם הקושי של הילדים, והקושי של לחיות ולהסתדר, בלי המטבח, בלי הסלון, בלי... כל הדברים הכי פשוטים שאתה רגיל לחיות אותם. יש מי שמנהל את העולם, ויהיה בסדר, ויש פה אנשים טובים, ואנחנו נעבור את זה ביחד. זה אין לי ספק בזה. כן. יהיה בסדר, כמו שאומרים. אנחנו נחזור לכאן בקרוב. לא לבתים האלה מן הסתם, אבל נחזור לכפר.